אני רק רוצה לסיים בדבר אחד, רבותיי. תגידו אחריי, תגידו אחריי, יהודים צדיקים, לכם נשמות טהורות. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אני יוצא למעלה. אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני. אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך לעולם ועד. אנא אדוני יושיענא, אנא אדוני יושיענא. עם ארון הברית איתנו, מי נגדנו, עם הקדוש ברוך הוא איתנו, מי נגדנו, עם הנצח, בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. רבותיי, אני רוצה שתזכרו דבר אחד, עם הנצח, הלפיד הבוער של ההיסטוריה, חי וקיים, עם ישראל חי וקיים, למרות כל הניסיונות להשמיד אותנו. היום אנחנו נמצאים בגלות הערב אב, וכל גדולי ישראל, זה אומר הזוהר הקדוש, הגאון מוילנה טוענים שהעם עם הקודש נמצא תחת גלות הערב רב. רבותיי, זה הערב רב, וזאת גלות הערב רב. מלכות בית דוד, מלכות שמיים ובית המקדש, ציוויליזציה חדשה עומדת לקום כאן בארץ ישראל. תודה רבה לכם.